אני מאוד שמח על הפאנל הזה שהוא פאנל מסכם. זה לא פאנל שיש בו חברי כנסת או פוליטיקאים מכהנים, לא בגלל שיש לנו משהו נגד חברי כנסת או פוליטיקאים, להפך הם היו חלק מרכזי בכנס הזה, אבל חשבנו שפאנל מסכם צריך לתת במה לאנשים שנמצאים מחוץ למערכת היומיומית ושיכולים לתת פרספקטיבה גם קצת חיצונית, מגוונת ושונה לגבי מה שקורה. ואני מאוד מאוד שמח על ההרכב שנמצא כאן. קודם כל אריאנה מלמד, שבנוסף לכתיבה האמיצה שלה בעיקר בוויינט ולהתבטאויות המאוד ברורות שלה, היא גם גרה בפריפריה. בעיניי זה משהו שהוא לא צריך להתגאות בו, אבל היא עשתה את הדרך מנהריה, ואני חושב שבהרבה מאוד מובנים היא יכולה לתת לנו גם פרספקטיבה אחרת. לינוי בר גפן שתנחה את הפאנל, אחת מאנשי התקשורת הכי אמיצים וגם הכי יסודיים שאני מכיר, אז אני חושב שאנחנו ברי מזל שהיא נמצאת איתנו, ותודה רבה. הנה הצדקה ללא לשלם לי על ההנחיה הזאת, המחמאות בהתחלה. אורי מיסגב, שקונה לעצמו עוד ועוד קוראים אדוקים שעוקבים ומשתפים אחרי את הדברים שהוא כותב גם בבלוג שלו וגם בעיתון הארץ. נדיר שאני קורא משהו שם ואני לא מסכים, בדרך כלל אני אומר אוף, הוא אמר את זה קודם, זאת אומרת זה באמת טורים מרתקים ושווה מאוד לקרוא. וניסים דואק, אחד מאנשי הפרסום וההסברה הקרובים ביותר למחנה, מי שמכיר את המחנה משני מקומות לדעתי, גם מתוך ההתנהלות הפוליטית הפנימית, ארגונים, מפלגות, מועמדים, וגם מההתנהלות החיצונית, תקשורת, פרסום והעברת מסרים, ואני מקווה שנוכל לקבל פידבקים ממנו. ליאור דיין, תודה. וליאור דיין, לא אומרים שבחו של אדם שהוא איננו, אז אנחנו נמתין לו. שלא בפניו, נכון? לא אומרים. אז תודה רבה לכולם, ושוב תודה גם לכם שהגעתם. אנחנו כאמור, את כל מה שהתרחש בכנס מתחילתו עד הפאנל הזה, הכל יעלה גם בסרטונים ותוכלו לצפות ולחלוק עם חבריכם וחברותיכם את הקטעים שאהבתם. תודה. תודה רבה. אני אשמח גם אם תתזמן לי כשצריך לעבור לשלב השאלות מהקהל, למרות שאני מניחה שמן הסתם הערות ביניים יהיו. מאחר שזה המושב האחרון של היום, ביקשתי וקיבלתי תמצותים של דברים שנאמרו בפאנלים השונים שהתקיימו כאן, ואני רוצה ככה לצטט מהנקודות החשובות שהעלו הדוברים השונים. בפאנל שעסק בנושא המסע ומתן והמעורבות הבינלאומית, אמר חבר הכנסת ניצן הורוביץ, הממשלה לא רוצה שלום, השלום יבוא רק מהחלפת הממשלה. עיסאווי פארג' אמר, הבית היהודי, הליכוד ויש עתיד נותנים תחושה שהקמת המדינה כבר עברה, זה איננו המצב, התערבות בינלאומית היא הכרחית והיא אלמנט הענישה. יולי תמיר אמרה, חילופי שלטון פחות דחופים מאשר הנושא המדיני, לכן צריך לשבח את ציפי לבני, אם היא לא הייתה בממשלה לא היה מסע ומתן. דוקטור רון פונדק אמר, הימין מוביל אותנו להיות מוקצים, הפחד הוא שיקרוס הפרויקט הציוני כולו, ג'ון קרי יכול לעשות את זה. עמרם מצנע אמר, השמאל נכשל להביא למודעות הציבור את המחירים שיש להסכם. פרופסור גליה גולן אמרה משהו שמדאיג בתוך המסע ומתן, נדמה כי האמריקאים הולכים לעשות את אותן השגיאות שנעשו בעבר ולקדם נוכחות צבאית בביקת הירדן או להסכם ביניים. הדרישות הללו בלתי אפשריות מבחינת הפלסטינים. כל עוד שהכיבוש לא נגמר לגמרי, בעיני הפלסטינים הכיבוש ממשיך. עומר בר-לב אמר, הפסקתי להשתמש בביטוי שלום ושתי מדינות לשני עמים, במקום זה מדינה יהודית דמוקרטית עם רוב יהודי מובהק וסיום הסכסוך עם הפלסטינים. ספי רחלבסקי אמר, לא לתמוך בממשלה מבחוץ, אנחנו אלה שאפשרנו לביבי להמשיך בשלטון, השמאל חייב להפסיק להתנהל כאסקופה נרמסת. ובדיון שעסק במאבקים חדשים והשמאל החדש, פרופסור ניסים קלדרון אמר, האויב הגדול ביותר הוא הייאוש, אין פתרון אחר מלבד קווי 67 וחלוקת ירושלים, יש לתת תשובות הוליסטיות.
השמאל סובל מניכור למדינה וחייב לראות שהמדינה היא לא הבעיה אלא הפתרון. ההצלחה המשמעותית של השמאל היא ארגוני העובדים. יש לקחת את הכוח הזה הלאה לבעיות אחרות. יגאל רמב"ם אמר, יש לומר דיכוי ולא כיבוש. כיבוש זו טרמינולוגיית כוח ימנית. אורלי בר-לב אמרה, שלושה הישגים משמעותיים היו למאבק הגז. קידום שקיפות שלטונית, הקטנת מכסות ייצוא, ניצחון תודעתי ענק, זו דוגמה מוצלחת למאבק אזרחי שיוצר שינוי במציאות. מיקי גיצין אמר, חייבים לגבש סולידריות בין המאבקים. גילי הרפז, שימור החזון הציוני, במקום לריב על מי ימות במלחמה הבאה, חרדים או לא, החשוב ביותר הוא למנוע את המלחמה הבאה. לורה טלינובסקי אומרת שהשמאל הזניח את החברה הישראלית, לכן הפך ללא רלוונטי עבורה, ותומר רזניק אמר, ביזור השמאל בתוך ארגונים ועמותות, יש לעשות זאת, המאבקים חייבים להיות מנותקים למפלגות. ואחרונה חביבה עינת פישביין, התקשורת היא לא שמאל מדיני ובטח לא חברתי, המאבקים חייבים להיות חיוביים ורוחביים על ערכים וזכויות שמאל, דמוקרטיה, סוציאליזם. אז אלה הדברים שנאמרו עד כה. אני מתארת לעצמי גם שמשפט המפתח כמעט אצל כולם היה, יש נקודה שבה לא נגענו, כי זה עושה רושם משפט שעובר כחוט השני בדיונים. בדיון הקודם, שנערך באולם הזה, אני רוצה לצטט לכם דווקא את ארבע הנקודות המשמעותיות שאני שמעתי, האחת של דרור פויר. אם השמאל שואל למה הוא לא בלב החברה הישראלית, סימן שהוא לא רואה את עצמו בלב החברה הישראלית. יש גם ערך ליריב שלך. למה שהפלסטינים לא יכירו בנו? למה שרק אנחנו נכיר בעצמנו? הכל רע, כולם כל כך חמוצים, והכל במין ייאוש טוטלי. בעוד שבבית היהודי, סבבה. ובכן, אנשים אוהבים שקוראים להם אחי. יש שם שמחה. כלומר, יש משהו בימין, בשמאל שהוא מריר מדי, המרירות איננה אטרקטיבית. שלמה קראוס אמר, אין דבק אחד לכל הפעילים, כל אחד אומר שהשני הוא לא שמאלני, שהשני מלכלך לו את הבית בעצם. זו התפיסה שמדירה כאלים אחרים. ג'ומס, וגם רבים אחרים, כמו גם דוב חנין ועוד דוברים, מבקשים ליצור שיתופי פעולה, בין אם זה קואליציות אד הוק ובין אם שיתופי פעולה עם ציבורים שלא מזוהים עם השמאל במאבקים שבהם יש זהות אינטרסים. בסיפור שלנו בפאנל הזה אנחנו מדברים על הרייטינג של השמאל ואיך מחזירים את הרייטינג לשמאל, אם בכלל היה לו רייטינג בעבר. אני רוצה להקדים ולומר לגבי המושג הזה, רייטינג הוא מושג טלוויזיוני. אם יש משהו שאפשר שאני יכולה לומר מהשנים שלי בטלוויזיה, אף אחד לא יודע להביא רייטינג. לאף אחד אין את הנוסחה שהפורמולה הסודית הזאת, אם אני איישם את זה, בטוח יהיה רייטינג. לא להעביר דרך קבוצות מיקוד, ולא אם נכוון הכי נמוך יבואו כולם, לאף אחד באמת אין את התשובה. לכן נשאלת השאלה, ואני רוצה להתחיל את זה, שאלה פתוחה לכולכם, משתתפי הפאנל. האם בכלל יש נוסחה כזאת, לדעתכם, איך להביא את הרייטינג לשמאל? האם יש דרכים שאתם מאמינים, באמת ובתמים, שיביאו לשמאל יותר קהל ממה שהיה לו עד עכשיו? אורי מיסקב, בבקשה. טוב, קודם כל צהריים טובים ותודה שבאתם ונשארתם. אנקדוטה קטנה על רייטינג, נתוני הרייטינג שהזכייניות מתגאות בהם הם נתונים שנמדדים במשקי הבית היהודיים. אולי זה יתקשר טיפה לדיון שלנו. ומכאן אני רוצה לצאת לכפירה בעצם הדיון. אני מצטער. אני חושב שמחנה פוליטי רעיוני לא צריך לעסוק ברייטינג ולא צריך להביא רייטינג. רייטינג יביאו מפלגות, אני מתעניין גם בצד המפלגתי ובצד הריאל פוליטיק, אני מאמין שזה גם יעלה פה, אבל בואו נתחיל מהבסיס. מחנה אידיאולוגי לא צריך להתעניין ברייטינג, והשמאל לדורותיו, ודאי לאורך המאה ה-20, סבל כמעט תמיד מנחיתות ברייטינג, גם בתקופות יותר קשות, במקומות יותר אפלים. זה ידוע, זה ברור שהרבה יותר קל לאחד ולגייס אנשים על פחד, על סגירות, על שנאה, מאשר על הערכים ששמאל אמיתי אמור לייצג, ערכים של פתיחות, של שוויון, של זכויות, של תקווה, של פיוס. לא צריך להיבהל כל הזמן מהמקום הזה. אנחנו קצת התבלבלנו מכיוון שהמדינה הזאת הוקמה כביכול על ידי תנועת העבודה, ומה שקראנו לו שמאל, אנחנו היום מפקפקים עם זה, בכלל היה שמאל אמיתי. מפלגת העבודה בשנות ה-70 שהקימה את מפעל
הדליקה והזניקה את מפעל הכיבוש וההתנחלות, האם היא הייתה שמאל? התבלבלנו קצת, התרגלנו שהשמאל אולי מדומיין הזה היה בשלטון ואנחנו נורא רוצים שהוא יחזור לשם. אני אומר, הדיון הזה בעיניי, ותסלחו לי אם אני שומד קצת השטיח, פחות רלוונטי, אני רוצה דווקא להציע מסר של תקווה. קרה משהו מאוד טוב או קורה משהו מאוד טוב לשמאל הישראלי בשנים האחרונות, וזה בשנים האחרונות בלבד, ואנחנו בעיצומו של התהליך הזה. ההבנה ששמאל הוא חייב להיות הוליסטי, הוא חייב להיות מקשה של ערכים, ומי שמנסה להיות רק שמאל מדיני, זה לא מצליח לו, ומי שמנסה להיות רק שמאל כלכלי חברתי, אבל לקראת בחירות מתחנף למפעל ההתנחלות ואומר שהתחום המדיני לא מעניין אותו, אחרי שנה מזיזים אותו הצידה. ומי שמחליט שהשמאל שלו זה להשתלח בחברה החרדית ולהתעסק רק שם, אבל לכרות ברית, לבכות על שלשם הולך הכסף, לשאול איפה הכסף, אבל בנעל השנייה שלו לכרות ברית עם מפלגת האחים היהודים, אז גם הוא מהר מאוד יזוז הצידה. אני חושב שהולכת ומתחדדת ההבחנה שזה חייב ללכת ביחד, ומכאן אני מוכן להצביע על שלוש נקודות שלדעתי כן צריכות להנחות את המחנה. אחת זה אומץ, זה קשה להיות שמאלני במדינה וצריך אומץ בשביל זה. צריך לפעמים ללוות את האומץ בפרובוקטיביות. אין מה לעשות, כשמקימים מחנה ריכוז בדרום המדינה צריך לקרוא לזה מחנה ריכוז. הדבר השני שאני משתדל מאוד לעשות, ואני מצהיר את זה כאן באופן רשמי, וזה גם מוטו בכתיבה שלי, זה מופיע שם, זה אגרסיביות, להוריד את הכפפות. בכל המקומות שהשמאל חזר לעמדות השפעה, זה היה אך ורק על ידי אגרסיביות. לא על ידי הפניית הלחי השנייה, לא על ידי החיפוש הזה. אני שמעתי פה קודם משפטים, חלקם חברים טובים שלי, כל הזמן להתנחל בלבבות, להיות קצת יותר נחמדים, קצת יותר. אז אני אומר, פנתה אליי נילי אשרוב בחוץ ואמרה לי, יש לה סיסמה מצוינת איך להתנחל בלבבות ולהיות בסבבה של האחים היהודים. בוא נאמץ את הסלוגן מוות לערבים ואז נהיה מאוד פופולריים. אני לא מקבל את זה. אנחנו צריכים להיות אגרסיביים מאוד עם הערכים שלנו, והאגרסיביות הזאת אגב עובדת, היא אפקטיבית. הימין התרגל ב-20 שנה האחרונות שלא אגרסיביים כלפיו. זה בהתחלה, הם מכניס אותם להלם, ואחרי זה למבוכה, ואחרי זה כמובן לתגובות שבהם חלק ממחנה הימין מצטיין, בעיקר בשולב, לא יודע כמה הם רחבים, ואז צריך גם לגלות את האומץ והחסינות. והאלמנט השלישי שאת כבר הזכרת פה, אני ממש מפציר בכל מי שמדבר איתי עליו, אנחנו צריכים קצת יותר אחדות. למה אני קורא אחדות? שמאל מעצם טבעו הוא אוסף של פרטים אינדיבידואליים, כל אחד מאיתנו יש לו הרי סיעת יחיד בתוך מחנה השמאל, אבל כל כך הרבה מהאגרסיביות מופנית פנימה במקום החוצה, זה מאוד מפריע לי. אני ראיתי אפילו ברגע שפרסמתם את הפוסטר הראשון על הכנס הזה, הסתכלתי על התגובות, אז מהימין התגובות היו, מה זה, למה יש שם רק ערבים, זה לא שמאל, זה ערבים וכולי וכולי, אבל רוב התגובות היו מהשמאל, למה רק 37% מפה, איפה היא, למה הוא כן, למה דוב וייסקלס זכאי לדבר פה. לדעתי זה מקשה, זה מעכב, וזה לא המקום שאליו צריך להפנות את האגרסיביות. אני רוצה אבל עוד מילה ברשותך. עכשיו אורי ואני היינו כבר בסיור נודד בוושינגטון ובניו יורק, אז אנחנו כבר יודעים ממש להתווכח מצוין בינינו. אני רוצה לכפור בכפירה שלך, אורי. תרף אני אתנהם רק מילה אחת לגבי זה שאתה אומר לא צריך רייטינג. כשאתה כותב יובל דיסקין צריך לעמוד בראש מחנה השמאל, הרי אתה מכוון לרייטינג. הרי דיסקין מבחינתך יכול להביא יותר קהלים ממה שיכולה זהבה גלאון או שלי יחימוביץ' או בוז'י הרצוג. כי לא, אני לא רוצה שזה יהפוך למופע יחיד. לא אמרתי שלא צריך רייטינג. הרייטינג יבוא כשאתה אמיתי וקונסיסטנטי. מחנה הימין מבחינה אידיאולוגית קורס, חזון הימין קורס. זו פריחת הדובדבן המפורסמת. יבוא בסוף לדעתי מישהו, כבר הקדנציה הזאת לא תוציא את ימיה, יקרו דברים ברמה המפלגתית, ברמת הריאל פוליטיק.
אני לא, ליבי לא גס ברייטינג, אני אומר, לא צריך לחפש אותו כל הזמן, בדיוק כמו שאמרת בטלוויזיה. אתה, בעיקר בשמאל, זה לא מרכז מדומיין, זה לא כל מיני נוסחאות, מה שיקרית פה. את יכולה להקריא עוד פעם את המשפט של איזה? חבר שומי. הכנסת עומר בר-לב? עומר... זה בדיוק הדברים שאני יוצא נגדם. מצוין, אני רוצה לשמוע שוב את המשפט הזה. אוקיי, רגע, שנייה, אני, כמובן זה יהיה הדף שאין לי. אותך. זה היה בדיון ה... כן, עומר בר-לב אומר, הפסקתי להשתמש בביטוי שלום ושתי מדינות לשני עמים, במקום זה אני משתמש במדינה יהודית דמוקרטית עם רוב יהודי מובהק, וסיום הסכסוך עם הפלסטינים. אז ברמת הריאל פוליטיק וברמה המפלגתית, תכן שיש בזה משהו, אם אנחנו מדברים כרגע על מצע רעיוני, ההפך, להחזיר את המילה שלום, להחזיר את המילה תקווה, חברת כנסת אחרת ממפלגתו דיברה על זה בעולם שאני הייתי בו. שמאל רעיוני חייב חזון אוטופי, זה לא בושה אוטופיה. לשם אתה מכוון, אם אתה מכוון כל הזמן לפחד... אני לא אוכל, אני משתמש במשפט הזה כדי להגיד שלדעתי... לא, להעביר ביקורת על חבר כנסת מכהן שאמר משהו בשם השמאל זה לדעתי לגיטימי שוב כדי לכוון יותר נכון. אוקיי, 100%, אם, יפה, זה מתאים, וזה בדיוק מה שאמרתי, זה מתאים לכנס רעיוני של מחנה המרכז. מי שרואה בעצמו שמאל, לא יכול להירתע מהמילה שלום, מבחינתי. אוקיי. כי אז הוא מחפש רייטינג, אני לא בטוח שהוא ימצא אותו. אם תוכל להביא לי את המיקרופון? אריאנה, אני רוצה באמת להפנות את השאלה הראשונה אלייך, כמובן תתייחסי לדברים שנאמרו, האם רייטינג לשמאל מבחינתך זה ביטוי גס, זה אם צריך לחפש אותו ואם כן. אם ביטוי תקשורתי, אז זה ממש לא מעניין אותי. אם אנחנו מדברים על דימוי ציבורי, אז זה בוודאי מעניין אותי. בצדק, הדימוי הציבורי בקרב כלל ישראל, לא בקרב הקהל שנמצא כאן, בצדק הדימוי הציבורי הוא... איך נאמר זאת בעייתי במקרה הטוב ורע מאוד במקרה הרע. תראו, אני כל הזמן יושבת וחושבת על זה שאני מכירה יותר מדי אנשים בעולם הזה. ואני חושבת על זה שאנחנו מדברים על זה שהשמאל צריך להיות חברתי והשמאל צריך להיות ככה וככה, אבל כמה מאיתנו ילכו אחר כך למאהל בארלוזורוב ויציעו עזרה, אני לא יודעת. זה שאין כאן אוטובוס מאורגן שיקח את כולנו למאהל בארלוזורוב. זו בעיה של רייטינג. סליחה שנייה. סליחה שנייה. אחר כך אנחנו נדבר על מנגנונים. זה שהכנס הזה מתקיים בתל אביב ולא בנהריה, זו בעיה גדולה מאוד. או בקריית גת, או בערד, או בדימונה, או בכל מקום ששלטון הימין במילים קרא לו בשמות יפים מאוד, אבל במעשים נכשל אותו והחליש אותו, והוא מלא היום בישראל השנייה והשלישית המנוכשלת. מה שמשותף לה זה בעיקר שהיא גרה בפריפריה. מה שמשותף לה שהיא בעיקר ענייה. היא דוברת הרבה מאוד שפות, לא רק מגרבית של הניס בדה. היא דוברת כל מיני שפות שהן יהודית ערבית. היא דוברת רוסית, היא דוברת אוזבקית, היא דוברת בוכרית, היא דוברת אתיופית. היא לא דוברת עברית טוב, והיא לא תדבר עברית טוב, ובניה לא ידברו עברית טוב, אבל בניה כבר אומרים מוות לערבים. יש לי ילדה בכיתה ו', מאוד קשה לה להסביר ל-31 התלמידים האחרים בכיתה שלה למה מוות לערבים זה לא טוב בשבילנו. אני לא יכולה להסביר לה לבד, כלומר אני עושה את זה כל יום. היא בסדר, היא עדיין שמאלנית, אני לא יודעת כמה זמן היא תחזיק מעמד בלי תמיכה של השמאל. אין שמאל בנהריה, אני השמאלנית בנהריה. אין מועדון לילדים, אין מועדון לקשישים, אין מועדון לדוברי רוסית, אף אחד לא בא. כולנו, כולל אני, יכולים להרכין ראש ולהתבייש. רוצים רייטינג? תעבדו. תגיעו לפריפריה, דבר ראשון. שיח האשכנזים מזרחים לא תורם לנו, ואני חושבת שאנחנו צריכים לגמרי לזוז ממנו, אבל שיח המרכז פריפריה כן, משום שבפריפריה נמצאים אותם אנשים שבקצת ארגון נכון אפשר להגיע אליהם, אבל איך אפשר להגיע אליהם?
פינוי, תגידי לי אם אני מברברת. אני רוצה לשאול אותך באמת, את אומרת צאו לפריפריה. יש כל הזמן גם במסגרת ההלקאה העצמית של השמאל איזו בושה בעובדה שיש רוב למרכז הארץ בשמאל, כאילו לגור בתל אביב זה בושה, לא, חלילה, וזה משהו שצריך להלקות את עצמנו עליו. לא, חלילה, אבל לגור... כל הזמן השמאל שואל איך אנחנו נגיע לפריפריה, אבל הפריפריה לא רוצה אותו. אוקיי, אולי, אז, אולי, אז, אולי, אז אני אגיד לך איך, בסדר? אולי צריך להניח את זה. בדוק, אני אגיד לך איך. זה לא קום והתהלך בארץ, ולא פה ושם בארץ ישראל, לא על זה מדובר, לא על טיולים מאורגנים. מדובר על זיהוי אינטרס וצורך של תושבים רבים מאוד בפריפריה, סביב האינטרס והצורך הזה לבנות מנגנון לא מאוד גדול, שיכול לקרב אותם, אבל קודם כל בלעזור להם באינטרס. אני רוצה להגביה טיפה את מה שאמרה כאן הדוברת, אני לא זוכרת את השם הפרטי שלה, צ'רנובסקי, מאלעד, מיכל צ'רנובסקי, אוקיי. אז בפריפריה מצויים מאות אלפי אנשים, שלא מודעים לזכויות הסוציאליות שלהם, הרפואיות שלהם וכולי עד הסוף. לשכות הרווחה קורסות, אבל לא רק הן. יש בארץ דור וציבור שחי בפריפריה שלא יודע אזרחות, לא יודע מה זה אזרח, לא יודע שיש לו זכויות, לא יודע מה הן. אנחנו, היושבים פה, כבר יודעים יותר טוב. מתפקידנו לא ללמד את הילידים, אלא ליצור איזשהו מנגנון בעלות לא מאוד גבוהה, שאולי קרקס נודד שינדוד מעיר לעיר בפריפריה, ויאסוף אנשים אליו ויסביר להם, תראו, אתה מקבל עכשיו בביטוח הלאומי איקס שקל, לא מגיע לך, וואי, לא ידעת את זה, אף אחד לא אמר לך. אין לאף אחד אינטרס לומר לך, לממשלה הזאת אין אינטרס לומר לך, לנו יש, הנה בוא תראה. זה יעבוד, אני יודעת שאתם מסתכלים הבעיה היא למשל שעושים את זה, פעילים חברתיים עושים את זה, הם מגיעים, הם מסבירים לאנשים את הזכויות שלהם ואז הם מקבלים תודה רבה ובאמת חיבוק גדול, אבל אתם אוהבים ערבים אז אין מצב שנצביע לכם. לא, אני מדברת על נוכחות קבועה, לא על משהו, על מאבק חברתי שנגמר וכולם... יש נוכחות קבועה למשל לשמאל בדרום העיר, אפילו לשמאל רדיקלי בדרום תל אביב, ועדיין בסוף הם מצביעים ליכוד. אבל בדרום נהריה אין, ובאנשים בדרום נהריה קצת יותר מיואשים מאנשים בדרום תל אביב, כי יותר קל לטייל בתל אביב מאשר להגיע מנהריה. אוקיי, אז בואי נעבור... רגע, שנייה. משפט אחרון. אני חושבת שבלי נוכחות קבועה של השמאל באיזשהו אופן שמייצב אותו במקומות אחרים, שיראו אותו במקומות אחרים מאשר מרכז הארץ, אין לנו תקומה, אין לנו עתיד, וגם אין לנו ציפייה מוצדקת לרייטינג, תסלחו לי. אוקיי. אנחנו עסקנן, יש שם עוד מיקרופון מצוין. עסקנן בביטויים גסים, רייטינג, איך מביאים קהל, אז בוא נעלה עוד ביטוי גס, כסף. איך מביאים, הרי בסופו של דבר השמאל תמיד נתפס כאגף שיש בו הכי הרבה כסף, אבל אנחנו יודעים שזה כבר לא נכון. ההון שלטון בימין, אבל זה נתפס כאילו השמאל מורכב מאנשים עשירים, ולכן יש לו כסף לפעילות. אני רוצה להתחיל מכמה הנחות יסוד, לעבור לאסטרטגיה ואז לביצוע. בהנחות יסוד אני רוצה להיות שמאל ישן. הכל זה הכיבוש, הכל כיבוש. הכיבוש הוא חטוטרת על הגב שלנו, הוא חרפה, הוא ביזיון, ואנחנו חיים איתו, ואנחנו מדחיקים אותו, ואנחנו מדברים על מרכז ועל פריפריה ועל עניים ועשירים, ומיליוני בני האדם נתונים תחת מרותנו, ללא זכויות אזרח בסיסיות. הם לא יכולים לצאת ולבוא כרצונה, הם לא יכולים לחצות את הגבולות, הם לא יכולים להצביע, הם לא יכולים לעבור מעברים, אין להם חופש תעסוקה, אין להם חופש התאגדות, ואנחנו חיים עם זה. והכיבוש הוא אוכל אותנו, הוא אוכל את המרכז, הוא אוכל את הפריפריה, הוא בא לידי ביטוי בכל נקודה ונקודה בחיים שלנו, ונוכל להדחיק את זה. אנחנו מדחיקים את זה כי יש קמפיין מהצד השני, הוא קמפיין שיטתי בין עשרות שנים שמושקעים בו מאות מיליוני דולרים, והתקשורת שאותה אנחנו רואים כסוג של מעוז היא חרפה. היא לא עוסקת בכיבוש, היא לא עוסקת בנושאים שהיא צריכה לעסוק בהם, היא לא מגנה על הדמוקרטיה, והיא גורמת לכך שיש פיל שסותם את כל החדר, ואנחנו נמצאים על מרצפת.
שהיא של 20 על 20 סנטימטר, ואנחנו טובנו על המרצפת הזאת, ואנחנו מנסים כל הזמן... רגע, ניסים, למה לדעתך היא עושה את זה? למה התקשורת לדעתך עושה את זה? הרי התקשורת מלאה בשמאלנים, גם בישראל היום, רוב הכותבים ורוב מערכת העריכה זה שמאלנים שמקבלים כסף. היא לא מלאה בשמאלנים, יש כמה... פול שמאלנים. היא לא מלאה בשמאלנים, יש כמה עיונים בודדים. בואו, אני עובר את זה ביום יום, בואו נסו להוציא, בואו תראו איזה חשיפה מקבל, קיבל ויקבל האירוע הזה, איזו חשיפה ומה עם הכותרות... אבל זה לא כי הם לא שמאלנים, זה כי בסופו של דבר הבעלות והפחד של התקשורת הוא הימין ירביץ לנו, אז בואו לא נבטא את זה שאנחנו שמאלנים. האיום הקיומי, הערכי, כל אטריביוט אחר שאפשר להצמיד לו זה הכיבוש, והיעדר גבולות קבועים במדינת ישראל. הנושא הזה לא מקבל ביטוי בתקשורת. הציבור הישראלי לא יודע, לא יודע מה קורה בשטחים, הוא לא יודע איך נראים החיים של האנשים. הכותרות הראשיות הן כותרות אנקדוטליות לחלוטין. כל נושא שרלוונטי בצורה זו או אחרת לכיבוש או למיעוט הערבי במדינת ישראל או לבדואים, מתי אנחנו רואים את הבדואים? בזמן הפגנות. 80 אלף איש חיים בלי חשמל, בלי מים, בלי תשתיות, בלי מקורות תעסוקה. אלה אזרחי מדינת ישראל. ה-100 אלף איש האחרים שחיים ביישובים המוכרים, התנאים שלהם טובים יותר. 20% מתושבי המדינה הם ערבים, אזרחי ישראל. אנחנו יודעים איך החיים שלהם נראים. אין לנו מושג. יש ערבים באמצעי התקשורת. התקשורת היא זו שעושה את הקמפיין של הימין. הקמפיין של הימין נהנה מכסף שיטתי. במשך עשרות שנים, יש לו עיתון, יש לו ארגונים, יש לו שלטון. ואל מול זה אנחנו צריכים לגבש רייטינג, וצריכים להשיג רייטינג, כי אם לא תהיה הבשלה תודעתית בציבור, מקבלי ההחלטות לא ילכו לשם, ולא יהיה הסדר מדיני, ולא יהיה דבר. ואנחנו צריכים להבין איך עושים את זה. ואי אפשר בלי כסף, וצריך להביא כסף, ואי אפשר בלי להביא... מאיפה? זו שאלת מיליון הדולר או 100 מיליון הדולר. מאיפה מיליון דולרים ככה? אני חושב שיש כסף. מאיפה? מאותם מקורות שהימין מקבל מהם כסף. מה עשינו עם הכסף שהיה לנו? מצופה ממני שאני אשלוף כאן את יונת השלום, ואני אגיד, הנה הדבר שיפצח את העסק. בדיוק כמו שאמרת, בדיוק כמו שאי אפשר לנסח מראש, אי אפשר לקבוע מה יהיה להיט, ואיזו תוכנית תזכה לרייטינג, גם קשה מאוד לדעת מה יהיה, אני עובר עכשיו לשלב השני של האסטרטגיה, קשה מאוד לדעת מה יהיה הקמפיין, או מה יהיה הדבר הזה שיפרוץ את החסם התודעתי שקיים בציבור. האם זה יהיה קמפיין של שנאה? האם זה יהיה קמפיין של אהבה? אולי בכלל אנחנו צריכים לשתף פעולה עם הצד השני, ואנחנו צריכים לעזור ליוזמה של צעירים פלסטינים, שיקראו למדינה דו-לאומית. שיגידו, חבר'ה, הבנו. אתם לא רוצים להיפרד, אתם לא רוצים להיפרד, זה בסדר. רק תנו לנו תעודת זהות, תנו לנו אזרחות. אולי אנחנו בכלל צריכים קמפיין שיאגף משמאל את התפיסה הרווחת בשמאל שלנו, שהוא שתי מדינות. אולי אנחנו צריכים ברבור שחור. עכשיו, מהו ברבור שחור? אנחנו לא יודעים לייצר את הברבור השחור, אבל אנחנו יודעים שאם לא נעשה את זה, ואם לא נבין שללא הבשלה תודעתית, מקבלי ההחלטות לא יהיו שם, ולא ייקחו אותנו לשום מקום, כי הם מבינים שזה לא חשוב. זה לא קיים בתקשורת, אין דרישה מהציבור, ולכן זה לא קורה. ולכן אנחנו ממשיכים לחיות עם הפיל הזה, שהולך ואוכל אותנו, ואנחנו הולכים ומתכווצים, ומספרים לעצמנו שהריח נעים בחדר. אוקיי. ליאור דיין, אומר ניסים דואק, בעצם השמאל לא קיים בתקשורת, אמירה שאני חושבת שימנים, יעופו להם הגבות לשמיים כשהם ישמעו אותה. מה אתה חושב? טוב, סך הכל השאלה שלך היא פחות מעניינת אותי. גם זה משפט מפתח בדיונים שאומרים פה. לא חשוב מה השאלה, חשוב מה אני חושב. אני אגיד לך את האמת, אני די באופן אישי, די הופתעתי שקראו לי להגיע. כלומר, האנשים האחרים שנמצאים פה בדיון עוסקים באופן ישיר בדברים שנוגעים לשמאל. אני כמעט ולא כותב על זה לחלוטין, אז יחסית זה נורא מאוד מאוד הפתיע, וגם אמרתי שנראה לי ש...
בטח ובטח אין לי שום דבר שמישהו אחר לא אגיד, והערכתי לכל האנשים פה היא הרבה יותר מאשר הערכה שלי כלפי עצמי, אבל אחי הקטן מהמשפחה המאמצת מחפש עבודה. אז מה חשבתי? חשבתי ששלום עכשיו זה באמת מקום טוב בשבילו לעבוד, מכיוון שהוא עבד בקמפיין של מרץ. עכשיו משום מה איכשהו העניינים התנהלו ככה שעוד לפני שרציתי בעצם להגיד לשני, לספר לה, לחי, ואז להגיד לה, טוב, הדיון אמרו יהיה... אמרו לך אין כסף. מה? אמרו לך אין כסף יותר בשמאל. לא, אני מעדיף לא להתייחס למה שמתנהל פה. עכשיו, זה בחירה, מותר לי לבחור את זה. זו בחירה שבערך כולם עושים. אוקיי, אז גם זה נכון. אז בקיצור, היה נראה לי, אני לא יודע איך, השבוע הזה עבר מהר, התוכנית שלי הייתה אמורה כאילו להגיד לה, לספר לה על נטע אחי, ולראות אם יש משרה פנויה. עכשיו, השבוע, אני לא יודע מה קרה בשבוע הזה, אבל הייתי מאוד עסוק, אני לא יודע בדיוק למה, ופשוט השבוע חלף, אז לכן אני רוצה להקריא עכשיו את הרזומה של אחי, את הקורות חיים. אוקיי. אם אפשר, אבל בכל זאת, ליאור. הוא אדם צעיר, לכן הקורות חיים יחסית קצרות. זה מדהים, כי אתה במצב סחי. אוקיי. נטע בר. הוא נולד בראשון לאפריל 1987. השכלה, שני, את מקשיבה. תעודת בגרות מורחבת מלאה. תואר ראשון בהיסטוריה כללית ולימודי המזרח התיכון. גם אני חושבת. ליאור, בוא נניח את זה רגע בצד. אני אגיד לך שנייה. אני חושבת שהאולם יכול להסכים על זה שיהיה נחמד אם תהיה לאחיך עבודה, אבל אנחנו חייבים גם לחתור לפואנטה. אוקיי, אז אני אגיד לך שנייה את העניין, וזאת הנקודה היחידה שאולי יש לי פה. הסיבה שדווקא הקורות חיים האלה הן חשובות, הן מכיוון שנטע, אחי, הוא בעצם השמאלני החדש, הממוצע, הצעיר. עכשיו, אני במכון, הייתי במכון גמילה, במכון גמילה לימדו אותנו שהדבר הראשון שאתה עושה זה להבין מי אתה לא. ואחר כך, הרבה לפני להבין... שנייה, בוא ניתן לו... הנה... אז בעניין הספציפי הזה אני חושב שכן יש מקום, אני דווקא הייתי שמח מאוד למי שירצה לשמוע איך נראה השמאלני החדש הצעיר, יכול לבוא אליי אחר כך. עכשיו, מכיוון שזה היה נראה לי שדווקא אם אנחנו רוצים לדעת את מי כן שווה לגייס ולמי כן צריך לפנות, אז זה בדיוק ההפך מהאדם שנמצא כאן בקורות חיים, וגם כן יהיה שווה מאוד לתת לו עבודה. תודה רבה. תודה רבה. פחות לך או מי שזה לא יהיה. תודה רבה, ליאור. נגענו בעניין הכסף, נגענו בעניין רייטינג, לא רייטינג. אני רוצה לחזור, אורי, לשאלה שהייתה לי אליך קודם. כדי להביא קהלים חדשים, אולי גם כדי לשמור ישנים, צריך גם מנהיגות. אתה כתבת מאמר שבו אמרת, תנו לדיסקין להוביל, אם אני ככה עושה מזה כותרת כללית. האם לדעתך השמאל במצבו הנוכחי צריך מנהיג חזק, אחרת הוא לא יצליח להוביל ציבורים חדשים ולהוות חלופה לשלטון הקיים? פה מיקרופון. בקדנציה הקודמת חשבתי שהמנהיג הנכון יהיה נתניהו. חשבתי שנתניהו עם מפלגת העבודה ועם ברק עדיף שהוא יביא את המפנה. כמובן טעיתי והפרזתי הפרזתי ביכולותיו. אין ספק שאם אנחנו נכנסים למגרש של הריאל פוליטיק ואנחנו מתחילים לספור מנדטים ומפלגות, לקדם את ערכי השמאל כמו שרובנו רואים אותם, אי אפשר יהיה לעשות את זה מתוך חדש, אלא יהיה צריך להשיג רוב גם בפרלמנט וגם בציבור. ואני חושב שהיו לנו
חוויות גם טובות מאוד וגם רעות מאוד עם מנהיגים חזקים שבאו מאותו אזור של המרכז הביטחוניסטי. דיסקין מניתי אותו פשוט כאופציה אחת. אני חושב ש... אגב, הוא עצמו טוען, אני לא שמאל, ובכנסים סגורים הוא גם אומר, אני חושב שללכת לפוליטיקה זה יהיה מעט מוזר מבחינתי, כי אני לא מבין שום דבר בחברה האזרחית. אז אולי זה בעיה להציע אותו. א', אנחנו לא רגילים לצניעות כזו, וזה גם דבר מרענן, אבל בוא נגיד, אני לא יודע מה, איך הוא מגדיר את עצמו, הוא כן בכנס של יוזמת ג'נבה, וזה בניגוד למנהיגים רבים מהזמן האחרון, הוא כן התייצב גם מאחורי ההסכם, זאת אומרת כן הסכים לסרטט איזשהו קו גיאוגרפי ולא רק להסתפק בלהגיד נכון, אבל כשאתה אומר אנחנו צריכים אומץ והאדם אומר אני לא שמאלני אבל תומך בכל דבר כמעט שמוצר כשמאלני, יכול להיות שהאיש לא אמיץ במיוחד. נדמה לי שעל אומץ ליבו של דיסקין כרגע אין ויכוח, וראינו את זה גם בתגובה המיידית שלו לתגובת מקורבי ראש הממשלה האמיצים. אבל אני מעדיף לזוז שנייה מדיסקין פרסונלית. אני חושב שאנחנו לא צריכים, אני שמעתי פה גם בחוץ, בפואיה, יש איזה פאניקה מזה שאין מנהיג. זה לא הזמן. מנהיגים צצים, מנהיגים נבנים, יש מנהיגים שצומחים לתוך תפקיד. מה שקורה עכשיו בסך הכל בתשתית המפלגתית הוא כן מעורר אופטימיות. אנחנו כן רואים התחזקות של כל המפלגות שהתייצבו מאחורי רעיונות שמאליים והלכו איתם. Okay. זה גם נכון למפלגת העבודה וגם נכון למרץ וגם נכון שמאלה מזה. אם כבר אנחנו מחפשים מקום לפרוץ בו אלקטורלית, אז אני רוצה להזכיר איך זה קרה על המפלגה הדמוקרטית שנחשבה מובסת אחרי שהצליחה להפסיד פעמיים לג'ורג' דאבליו בוש הבן, וזה היה נחשב השפל שממנו אי אפשר לעלות. המפלגה הדמוקרטית היום נחשבת כמעט בלתי מנוצחת ברמת הבחירות לנשיאות, מכיוון שהיא הצליחה לפרוץ את הדרך לשני קהלים שלא יוכלו להצביע רפובליקני באמריקה, וזה הקהל ההיספני והקהל האפרו-אמריקאי. אצלנו יש קהל שלם, חבר מגוש המרכז, אני לא יודע איך הוא קורא לעצמו, שמאל הוא לא קורא לעצמו, קרא להם הזועביז, אז בוא נתייחס למילה הזאת. ברגע שיש מפתח מאוד פשוט לניצחון אלקטורלי בארץ, הס מלהזכיר, אולי זה אולם סגור, אפשר להזכיר אותו פה? ברגע שיושבה אחוז ההצבעה של האוכלוסייה הערבית עם אחוז ההצבעה באוכלוסייה היהודית, הניצחון הוא כבר בנדוד במספרים. אבל האוכלוסייה הערבית לא רוצה, זאת אומרת, מה זה לא רוצה? יש אחוז ההצבעה בה, כשזה לא לשלטון המקומי, מאוד מאוד נמוך. התחושה שלהם, ובוא נודה על האמת, הם גם די צודקים. גם כשהם מגיעים לכנסת, הם לא זוכים שם לשום יכולת השפעה. במצב הנוכחי, יכול להיות שיבוא מתישהו מנהיג, וזה יכול להיות דווקא אותו מנהיג חזק ואמיץ, שיגיד, אני לא מוכן לקבל את הווטו, את הטאבו הזה שאדון שר האוצר הציב בפניי, ואני כן מוכן לדבר. אתם יודעים שהיו מנהיגים שעשו את זה. למעט רבין בהסכם אוסלו שהסכים להישען על המיעוט הערבי בכנסת, כי גם לא הייתה לו ברירה. איזה מנהיג אפילו של שמאל? מאז שהשמאל איבד את השלטון, באמת נשמח על תמיכה ערבית. אהוד ברק עלה לשלטון בזכות סחף אדיר באוכלוסייה הערבית. הוא הבטיח שהוא יהיה ראש ממשלה של כולם, וסובב את גבו ברגע שננעלו הקלפיות. אמרתי, היו לנו חוויות טובות ולא טובות, אבל אי אפשר להוציא מכלל מחשבה שזה יקרה שוב. הזכיר פה ניסים, מדובר ב-20% מהאוכלוסייה. אזרחי המדינה עדיין לא ערערו, ערערו גם על האזרחות שלהם. אפילו על הכנס של היום, רוב הערבים שפנו אליהם במטרה להגיע ולדבר, סרבו להגיע. חלקם בנימוס, חלקם ממש בחס. יש הרבה עבודה לעשות שם, אבל אני לא בטוח שזה בלתי אפשרי. יש המון עבודה לעשות בכל הציבורים שאריאנה הזכירה. אני שוב אומר, אני כן מסתובב וגם בעוונותיי ולשמחתי נוסע אך ורק בתחבורה ציבורית בשנים האחרונות. האנטגוניזם כלפי הממשלה הנוכחית וכלפי העומד בראשה הוא עצום, הוא משותף לשכבות אדירות בעם. והיו ימים יותר פסימיים מהימים האלה. אוקיי. אריאן, אני רוצה להפנות את השאלה הזאת אלייך, עם המיקרופון אצל ליאור. את השאלה, את שאלת ההנהגה כדרך לצרף ציבורים חדשים, או לפחות לשמר את הקיימים. אנחנו רואים בסקרים באמת, מרץ למשל מתחזקת, אני חושבת לגודל ש...
היא לא ידעה מאז תחילת שנות ה-90. בסקרים. בסקרים, נכון. אבל כרגע אין לנו דבר חוץ מהם. ואנחנו כן רואים שיש רצון של אנשים, גם שלא זו עם השמאל הקלאסי, להזדהות, לפחות עם הרעיונות החברתיים של השמאל. אבל תמיד עולה השאלה, אבל לא הצמחתם מנהיג, ולימין לפחות יש את ביבי. אז אם לא מצמיחים מנהיג, מי יכול באמת להוביל את השמאל? למה בכלל השאלה הזאת עולה, ולמה אורי מציע את דיסקין, כשנשים כמו שלי יחימוביץ' או זהבה גלאון, כאילו לא קיימות מבחינת הובלה בתודעת הציבור? יכול להיות שהן קיימות פחות מבחינת נתוני הרייטינג. אני לא בטוחה מה היו נתוני הרייטינג של דיסקין, למרות שכגבר אשכנזי לבן וכחלק ממערכת הביטחון וכחלק מפואר ממנה, אז בוודאי שיש לו יותר סיכוי מאשר לשלי או לזהבה. הוא דיסקין אגב, הן שלי וזהבה. תראו, סליחה? לא, אין לי שום בעיה עם זה, אבל כשאנחנו מדברים עליהם זה סיפור אחר. הוא יוד. אוקיי, עכשיו, אני רוצה להתייחס למשהו שאורי אמר אתמול, אמר קודם, שדרוש אומץ כדי להביע עמדות שהן עמדות שהן לגמרי שמאל. אני רוצה לכפור בזה, לא צריך שום אומץ. צריך אומץ כשאתה פלסטיני ומנסה לכתוב בעיתונות הפלסטינית עמדות שלא תואמות את אלה של ראש הרש"פ באותו רגע, אז צריך אומץ. צריך אומץ להיות עיתונאי שמאלי בטהרן, אבל כאן ממש לא. אנחנו פריבילגים כעיתונאים שמאליים, לא סותמים לנו את הפה עדיין. הבחירות שלנו לא להסתכל לכיבוש בעיניים הן בחירות של נוחות ורייטינג. הכיבוש לא מעניין את העיתונות הישראלית בערך מלפני תחילת האינתיפאדה הראשונה, כשהתחממו קצת העניינים אז דיברו על האינתיפאדה, אבל אף פעם לא קישרו את זה לכיבוש, אף פעם. גם לא באינתיפאדה השנייה. הוא יכול היה לעניין את העיתונות, לו לעיתונות היה נדמה שזה מעניין את הציבור. בדיוק. לעיתונות נדמה שזה לא מעניין גם את עצמה, לינוי. כמה פעמים אני שמעתי לא מעניין עוד סיפור כיבוש. באינתיפאדה השלישית הם גם לא יבינו את זה. האם יבוא מנהיג גדול ויאגד את כולנו תחת כנפיו? אני לא רואה את הצורך בזה. אני חושבת שכיוון שהגוונים בשמאל הם כל כך מרובים, אז יש שמאל של ויהיה, אני מקווה שיהיה יותר, שמאל של גראס רוץ, כאלה שהם פעילים בשטח, וכאלה שפעילים בארגונים, וכאלה שיצביעו למפלגות שמאל, ויהיו עוד מפלגות אולי, אולי יצמח עוד משהו. לא רואה את הצורך במנהיג מאחד. אני לא חושבת שרבין היה מנהיג מאחד. מה שקרה הוא שמפלגת העבודה הגיעה לשלטון, אבל הוא לא היה המנהיג המאחד של השמאל. הוא גם לא היה כל כך שמאל. בוודאי לא דיסקין, בוודאי לא עוד אחד מנציגי מערכת הביטחון וכוחות הביטחון. אם השמאל רוצה להיבדל באיזשהו אופן, הוא צריך מנהיג אזרחי, אבל גם כן, לא עכשיו, לא דחוף, ולא נראה לי שכרגע יעזור. ניסים, אתה חושב שזה דחוף? הכי דחוף בעולם. התקשורת גם חשבה שכלכלה לא מעניין את הציבור, וגילתה שכלכלה מאוד מעניין את הציבור. המדורי הכלכלה היו גטאות בעיתונות הכלכלית עד לפני 6-7 שנים, ומי שכיכב בהם היו אך ורק מנכ"לים בשנות ה-50 וה-60 שלהם, שסיפרו על ההצלחות המסעירות שלהם. אגב, גם דה-מרקר בתחילתו לא ממש התעסק בסוגיות חברתיות. דה-מרקר בחר את נוחי דנקנר כאיש השנה. דה-מרקר עשה סיבוב של 180 מעלות בשנים האחרונות. והתקשורת גילתה שהכלכלה מעניינת את הציבור, ולכן גם אני לא מקבל את האקסיום הזאת כאילו הכיבוש לא מעניין. אבל מה התפקיד שלנו? בסדר, חוץ מלקבול. התפקיד שלנו זה גם לאתגר את התקשורת וגם לאתגר את הציבור, טיפה להשתגע, טיפה לצאת מהקונבנציה. אני רוצה טיפה לדבר על טקטיקה. אנחנו מאוד צודקים, אנחנו מאוד כועסים, אנחנו מאוד קודרים. אפילו פרויקטים לא רעים, מי שעוקב, כמו פרויקט 61 שקיים בפייסבוק של מולד, הוא יפה, אבל מאוד כועס, מלא חרון ומאוד מאוד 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 צודק. אנחנו צריכים להיות... אני מתחבר לנקודה של פויר בעצם, שפויר העלה שנורא מריר וקריר בשמאל, ואולי צריך להיות קצת יותר חייכנים. אנחנו צריכים גם לעקוץ, וגם להיות ברוטליים כמו שאורי אמר,
וגם להיות מגניבים ומצחיקים. ואני רוצה לראות גם אירועי מדיה של שני אנשים מחופשים וליצנים ומתאפקים בבוץ באמצע הרחוב ואומרים לתקשורת, חבר'ה, אנחנו זה הכיבוש. ופשוט להשתגע. בלי לחשוב מהו הטריק האחד שיפצח את זה. ואם נשתגע לכל הכיוונים, ותראו את הדוגמה של 269, מי שמכיר. אבל אם כל הזמן, גם... אם כל הזמן, וכאן אני מעלה את מה שעלה בפאנל הקודם, אם כל הזמן השמאל ידבר, זה הפחד לפחות של הרבה מאוד אנשי שמאל, ידבר כל הזמן כיבוש כיבוש, הוא לא יוכל ליצור שיתופי פעולה עם קבוצות שהעמדות המדיניות שלהן אולי שונות, אבל יש לו איתם זהות אינטרסים חברתיים. למשל, שס במקרה שאתה מדבר על חקיקה חברתית, או... קבוצות אחרות. אחד לא מוציא את השני. השמאל מתייחד בראיית האחר. אני חושב שזה מה שמייחד את השמאל, הוא שוויון. הוא רואה את האחר. וצריך להבין איפה נמצא האחר. גם האינטרס של בוחרי שס, וגם האינטרס של הפריפריה, וגם האינטרס של כל מי שחי בה, שהוא חלק מהחברה הישראלית וחי בתחומי מדינת ישראל, שהכיבוש יסתיים. כי הכיבוש אוכל כל חלקה בחברה הזאת, כל חלקה. ואנחנו צריכים לדעת לאתגר גם את התקשורת וגם את הציבור ולייצר את ההבשלה התודעתית שתכפה על הפוליטיקאים לשים את הנושא הזה בראש סדר היום ולייצר פתרון ולייצר פעולה שתביא לפתרון, כי הסטטוס קוו הוא האויב הקשה ביותר של החברה הישראלית, הוא פשוט סכנה קיומית. יריב, שמעת את כל הדברים שנאמרו כאן, איפה אתה ממקם את עצמך ביחס לאיך מעלים את הרייטינג של השמאל? טוב, זה מאוד תלוי, אני מוצא את עצמי פעיל בהרבה מאוד מסגרות שכמעט מנוגדות, אבל זוכר דוגמה אחת מאוד מעניינת, היו ההפגנות השבועיות בשייח' ג'ראח בימי שישי, ומי שהיה אז, גם היום, אבל אז זה היה טרנד מאוד גדול, היו שם הרבה מאוד אנשים, והמסר היה מסר מאוד מיליטנטי, מסר שחס וחלילה לא אפשר להזדהות איתו, מפלגת העבודה בוודאי לא יכולה להזדהות איתו, אבל הנושא היה נושא מעניין והיה שם עניין. ואני זוכר שבאחת ההפגנות, גם לי לא תמיד היה פשוט להגיע, וגם לא היו לאחרים פשוט לקבל אותי, אבל באחת ההפגנות פתאום ראיתי שני חברים ממפלגת העבודה, שבאמת באמת רחוקים, מרחק אדיר מההפגנות האלה, ושאלתי אותם למה הם באו, והם אמרו שהם ראו בפייסבוק, והם שמעו ברדיו, והם הבינו ששם האקשן, אז הם הגיעו. ובעיניי זה היה לקח מאוד ברור. אני חושב שבסופו של דבר, הציבור הישראלי נמצא כאן במרכז. יש לו שתי אוזניות על האוזניים, אוזן ימין ואוזן שמאל. שהוא שומע מוזיקה באוזן ימין, גם אם היא צורמת, גם אם היא חורקת, גם אם נגנים שמנגנים לא באותו הזמן ובצורה לא מסונכרנת, עדיין האוזן שלו נוטה ימינה, והוא רוצה ללכת לשם, כי הוא שומע ששם הביטחון העצמי, שם העמדה, שם הכוח. ושהוא שומע בצד שמאל מוזיקה, אם היא מספיק חזקה, הוא יטה שמאלה ויגיד לעצמו, אוקיי, זה שם. אז יכול להיות שאני אופיע בטלוויזיה או ברדיו, יגיד, טוב, זה שמאלני מאוד, אני לא מסכים איתו, זה קיצוני. אבל משהו יחלחל, ויכול להיות שיצביע בסוף ליער לפיד, אבל כל המערכת זזה שמאלה. אני לא מאמין באחדות. אני לא חושב שצריך אחדות. זה שהיו אנשים שהוזמנו לכנס הזה ולא רצו לבוא, זה מצוין. מכיוון שאחדות לא מייצרת כוח, אחדות גם יכולה לייצר אובדן כוח. אבל אני רוצה שבתזמור... אתה רוצה לצרף עוד קהלים מצד אחד, מצד שני אתה לא מציע להם משהו שהם יכולים להצטרף סביבו. אם אתה אומר אני לא רוצה לייצר משהו, איזשהו גרעין של... קודם כל בכנס הזה ניסינו לפתוח מטריה כמה שיותר גדולה ובאמת שיהיו בה כמה שיותר אנשים, אבל הכנס זה לא השאלה. מבחינתי אם יש קהל שהוא נניח מייצג חלקים מערביי ישראל, והוא לא רוצה לעמוד תחת דגל ישראל, והוא לא רוצה להיאבק על, על שתי מדינות, מכיוון שיש גם עניין דמוגרפי. יש לו נימוקים אחרים. הוא לא חייב לבוא להפגנה שלי. מה שאני רוצה זאת תזמורת. אני רוצה נגן אחד שמדבר על זכויות אדם. אני רוצה נגן אחד שמדבר על השקעה בהתנחלויות. אני רוצה נגן אחד שמדבר על העניין של הדמוגרפיה. ואני רוצה נגן אחד שמדבר על האינטרסים הבינלאומיים והביטחונים האמריקאים. זאת הדרך לנצח. אם מסתכלים על הימין... אולי אתה בעצם מציע מסר כל כך מורכב, שמורכב מכל כך הרבה חלקים, בזמן שהימין מציע מסר נורא נורא פשוט, ולכן אולי גם קל להרבה אנשים ללכת איתו. המסר של הימין הוא נורא פשוט. בלי ערבים, בלי... אין דאגות. זאת אומרת,
אין ערבים, אין דאגות, וזה נורא קל לעיכול מבחינת היהודי שלא רוצה להתחיל עכשיו להתעמק בכל הסוגיות שאתה מבקש לנתח. קודם כל, הטווח הקצר, המסר של הימין תמיד יותר טוב בסאונד בייט, להגיד ארץ ישראל, עם ישראל, זה הרבה יותר קצר מאשר להגיד, אנחנו צריכים להיפרד מהפלסטינים לשתי מדינות, על מנת שנוכל לשמור על ישראל, מדינה יהודית ודמוקרטית. זה הרבה יותר פשוט להגיד ארץ ישראל, עם ישראל, ולכן תמיד קשה יותר. אז אולי עדיין, צריך לפשט. אבל אני עדיין חושב שגם בימין יש גוונים, ואם נלך לכנס הימין הישראלי, גם שם נשמע הרבה מאוד דיבורים דומים מאוד, רק תחליפו את המילה שמאל בימין ותשמעו את אותם הדברים. אני באמת מאמין שבשביל להצליח להביא את הקהל שנמצא במרכז, להסיט את הראש שלו יותר שמאלה, סליחה על הפשטות, אבל צריך לעשות הרבה רעש. בצלם צריכים לעשות רעש, ושלום עכשיו צריכים לעשות רעש, ומרץ, ומפלגת העבודה, ואפילו חברי כנסת ביש עתיד. אנחנו יכולים לבוז להם וכנראה שלחלקם בצדק, ואנחנו יכולים לדבר הרבה נגדם, ויכול להיות שהם לא רלוונטיים ומחר תהיה מפלגת מרכז אחרת, אבל הרבה מאוד אנשים שמגדירים את עצמם כשמאל, לשמאל מרכז או בטח לא ימין, ששאלו אותי על הכנס הזה, מה זה כנס השמאל? אמרתי, כל מה ששמאלה לנתניהו מוזמנים. אז כל מי ששמאלה לנתניהו הצביע גם ליאיר לפיד, רובם, אני חושב שאנחנו בסוף צריכים לייצר מוזיקה, גם אם אין בדיוק מנצח אחד, אם המוזיקה הזאת תהיה מספיק חזקה, היא תמשוך את הציבור. אני אגיד מה אנחנו לא צריכים לעשות, כי היא מאוד פוזיטיבי, אז בכל זאת מה אנחנו לא צריכים? אנחנו לא צריכים להשתיק נגנים מתוך פחד שמה שהם יגידו ירחיק אנשים ימינה. זאת שגיאה. השמאל צריך להיות חזק, גם אם הכלים צורמים, גם אם אנחנו לא מתים על כל מה שמנגנים שם, ברגע שאנחנו מתחילים להשתיק אחד את השני, הימין לוקח פיקוד. תודה. אז רעש, אורי, רצית להגיד אפופו רעש, רעש בין השאר הוא בטוקבקים, בתגובות וכו', ששם נראה כן שאנחנו שותקים, כן, כי אנחנו מפחדים ממקום. רציתי כן לציין שדה אחד שהשמאל לא מצטיין בו, ואני חושב ששם אפשר כבר ממחר או מהיום בצהריים להתחיל להפגין הרבה יותר נוכחות, וזה שדה הטוקבקים. בארץ, כידוע לכם, הוא פתוח ומורעל לחלוטין. הצנזורה הוסרה סופית, כלי התקשורת מודדים בזה סוג של רייטינג, ולכן הכל עובר. ואם הכל עובר, אז הזירה הזאת יותר מדי מופקרת למאמץ מאורגן, ממומן, ובכל מקרה מאוד חדור אידיאולוגיה של הצד השני. השמאלנים לא כותבים טוקבקים, זה גם קצת לא נאה להם, וגם זה תמיד נראה להם בזבוז זמן. אני, לדעתי, יש השפעה, אני, ישראלים המון מול המחשב, גם בעבודה, יש על זה מחקרים, מבזבזים המון המון זמן מול המחשב וגולשים באתרי חדשות, ולדעתי, יש השפעה לאווירה שנוצרת שם. שמאלנים כותבים המון, המון מאמרים, אז אתה אומר, פחות מאמרים, יותר טוקבקים? כולם קוראים טוקבקים. כולם קוראים טוקבקים. טוקבקים משפיעים על האווירה, ו... את הכישרונות לכתוב טוקבקים טובים יש בשמאל. אנחנו רואים פעילות שמאלית מאוד חזקה בפייסבוק למשל בשנים האחרונות. שנונה, אגרסיבית, מאוד ממוקדת. זאת זירה שלא מספיק עברו אליה, ואני לא מדבר על אתרי הימין, אני מדבר על אתרי המיינסטרים כמו וויינט ווואלה, יש שם נוכחות ימנית שלא הולמת אפילו את מספרם, את כוחם היחסי. וגם באתר הארץ אגב, בארץ הארץ רוב הטוקבקים עבודה. הם ימנים. אוקיי, היו שאלות מהקהל, ראיתי כאן... אז במשפט אריאנה, ואז נעבור... מיקרופון אצלך. יריב, ונניח שנעשה הרבה רעש, התכנים של הרעש יישארו רק הכיבוש והשלום? קודם כל קטונתי, קטונתי. אני חושב ש... אני אומר בכנות, אני חושב שכל אחד עושה את הרעש במקום שזה מניע אותו. אני חושב שאם היום, אני סוציאליסט, סוציאל דמוקרט, אני אדום כמו כולם, אבל להגיד שזאת הסיבה שאני יושב פה היום זה לא נכון. Okay. ואם היום ייתנו לי לתת נאום למה צריך לצאת מהשטחים, אני אעשה את זה טוב יותר מאשר נאום על נושאים אחרים שקשורים לכלכלה וחברה, למרות שאני מאמין ולומד את הנושאים האלה, אבל אני לא, זה לא הסיבה שאני כאן. לכן אני באמת חושב שבתזמורת שכל אחד ייקח את הכלי שהוא טוב בו, שהוא מניע אותו, אני לא יכול לתת... ואני אקח את המשולש. אוקיי, okay, מצוין. אני, אבל אם כבר אני רוצה להרביץ למשהו. את זכות הדיבור, אז אני... את בטופים, אריאנה. אני כן אהבתי את הדוגמה של ליאור לגבי הקורות חיים. אני חושב שהיה פה פואנטה שאולי קצת פספסנו כי לא הבנו, אז אני גם רציתי להגיד תודה וגם נבדוק את העניין. אנחנו אומנם בצמצומים עכשיו, אבל אנחנו נבדוק את זה.